עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. שבת שלום וברכה. שלום כבודו. שלום גם לך ידידי. מה העניינים? מצוין. טוב, נלך? כן. אנחנו כאן כי הוא מלמד כאן בעצם? מה שלומך? חשבים. מה שלומך אתה? מצוין. אל תשכח, ברוך אתה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. להתעטף בציצית. להתעטף בטלית. בציצית. בציצית. אמן. הפגישה המשונה הזאת מתרחשת פעם בשבוע. חילוני שמאלני מהמרכז שלא ראה בית כנסת מבפנים 30 שנה, ורב מתנחל מקריית ארבע. תגיד לי, מה הם התכוונו תיקון? תעזור לי, אני לא יודע מה זה התיקון. נפגשנו, התחבקנו, והוא אמר משהו בסגנון כמו, זה אתה. אתה זה אתה. אמרתי, אני יודע שאני זה, אני אומר לו, אתה זה אותו אחד. הוא ממש שמח. זה הפנים שראיתי. שזה הדמות. דמות זה עם... הפנים, לא הפנים של החייל לא, שהצאו לא, לא אז... הפנים של אותו שמעון צעיר ש... זכרתי במורה. עם הזקן והכיפה והמשקפיים, זה היה האיש. זה הפנים. וכשמבחינתך שלום בא ואומר, אני הייתי בעולם הבא, אתה מקבל את זה פשוט כמשמעות. כן, זה לא זר ומוזר לי, כי אני מכיר את חכמינו שאומרים שכשאדם עושה מצווה, בייחוד כמו שהוא עשה, אז נולד לו מלאך, פרקליט, שמלמד עליו זכות. כלומר, זה חז"ל ידועים, זה דברי חז"ל מפורשים. ואם שלום של 2008 היה שומע אותך היום, מה הוא היה אומר? להשפז אותו מיד.